ערוץ 20, אנחנו כאן איתכם, ואני בדרכי לציון של הרשב"י, בדרך עצרתי בבניין הרשב"י, ושימו לב מה גיליתי, תסתכלו על המערה המקסימה הזאת, תראו איזה מקום מהמם, רק הריח שאתה מריח כאן, מרגש אותך ומעיף לך את הנשמה למעלה למעלה, אז זה דבר אחד שפגשתי כאן ורגש אותי מאוד, אבל לא פחות חשוב פגשתי כאן חברי היקר שמעון, מה שלומך? וואי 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 וואי, ברוך השם, תודה רבה לשם, עודד, אני כל כך שמח לפגוש אותך שוב פעם, השם ישמור לך את עדן שלך, אמן, ושישמור אותך, ואני אמן. כל כך שמח שעשית כל כך תשובה, ואת עושה קידוש שם שמיים כל כך גדול, אמן. עודד מנשה שחוזר בתשובה, זה קידוש שם שמיים, ועליך נאמר, איפה שבעלי תשובה נמצאים צדיקים גמורים לא עומדים. אמן ואמן. ואנחנו נמצאים עכשיו במערת האידרה זוטה, האידרה רבה, זאת המערה שנמצאת קילומטר מהציון של רבי שמעון ברוך חי. מה שעשינו, עם ישראל לקח את המערה של רבי שמעון, נסע לה עתק הדבק, זה אותה מערה בדיוק, אותם אבנים, אותה אווירה, אותו ריח, אותו ארומה, אותו ארומה. ממש מרגישים. ממש זה ככה, ומה קרה כאן במערה הזאת? במערה הזאת רבי שמעון עמד להיפטר מהעולם. ביום שהוא נפטר מהעולם, הוא הזמין את חמישה תלמידים שלו ביחד עם נור רבי אלעזר, וגילה להם סוד, אתה יודע, אני רק אסגל לך משהו, עודד, כשנר עומד להיגמר, הוא זורק הרבה אור, ואז הוא נכבה. זה הזמן, זה רבי שמעון ברוך הוא עמד להיפטר, ואז הוא זרק אור, איזה אור הוא זרק? הוא גילה להם את האידרה זוטה, האידרה רבה, שזה תיקון מהמם, שזה ביום הזה, הארי ז"ל מגלה לנו את סודות האידרה זוטה, האידרה רבה, שהארי ז"ל הוא נשמתו של רבי שמעון ברוך חי, ואנחנו נמצאים במערה הקדושה הזאת, שבמערה הזאת, אחרי כל התפילות של המקובלים, הם יורדים לפה, מדליקים נרות, ובזכות הנרות האלה כתוב, עד עולה מן הארץ, יורד שפע של ברכה לכל העולם, לא רק ישראל, לזיווגים, לברכות ולהצלחות. מה שאני רוצה להגיד לך, שאלכן למעלה עושים מקובלים תיקון על הקלף, יש שם איזה מקובל שכותב שמות שכל מי שמתקשר לטלפון מסוים אומר את שמו ושם של אמא שלו, כן, והמקובלים מתפללים, תוקעים בשופר ואומרים פסוקים של תהילים, וכל הרע נשאר בשמיים והטוב יורד לארץ. אמן. אני אומר לך עודד, זה יום כזה קדוש שאין ימים כאלה עוד, אין עוד ימים כאלה. אנחנו נמצאים ביום כזה לפני חורבן בית המקדש, זה 9 באב, שיהי רצון שלא נצום כי בנה בית המקדש, אמן, בזכות עם ישראל והלבבות הקדושים של עם ישראל. ולכן עודד, אני מבקש ממך להעביר לעם ישראל מסר כל כך חשוב, אל תישארו ברציף, בואו נעלה לרכבת שעולה לישועה. מי לא רוצה זיווג לבנים, לבנות, רפואה שלמה, וזה הזמן קדימה להתקשר ולהתחבר. אני רוצה להראות לך בעזרת השם את התפילה, את התיקון, את הקדושה ואת התארה של המקובלים, את התקיעת השופר, את הפסוקים שאומרים, את היהודי היקר, את המקובל שיושב וכותב שם את השמות. עודד זמר, אתה תדע. אז אני חייב שתיקח אותו שם. אני נותן לך, שמע, שמעון, אני נותן לך להוביל כרגע אותנו, אתה כרגע הופך להיות המנחה, אתה לוקח את המיקרופון ואתה מראה לי, אתה בעצמך את הרגע, קח אותי, תרים אותי למעלה, רגש אותי. אני אומר לך, אתה יוצא מפה, אתה מתרגש, אתה בוחת, בואו, בואו איתנו, הנה אנחנו כרגע נמשים עם רב שמעון הצדיק, בואו איתנו לכאן, אנחנו נעלה למעלה, חבר'ה, אנחנו נעצור כאן את השידור, אנחנו עולה במדרגות, אנחנו ניפגש למעלה יחד עם שמעון, שם למעלה, עם כל המקובלים, עם השופרות. אנחנו עולים עכשיו להיכל התהילים, שעם ישראל בנה היכל תהילים בבניין של רבי שמעון ברוך חי, שחיכה 1800 שנה, יש היכל תהילים, שם בהיכל התהילים שכתב דוד המלך ישראל, עושים את התיקון לכבוד רבי יצחק לור אשכנזי, ושם כותבים את השמות בעזרת השם על קלף קדוש, ואני מזמין את המצלמה היקרה להראות. קדימה, בבקשה, קדימה, אז אנחנו עוצרים כאן, ניפגש למעלה, שמעון, בבקשה, תוביל, קדימה. הנה, אז פה אנחנו, כמו שדיברת, זה התיקון שדיברת, שאנחנו עושים את זה כאן למעלה. זה, כאן אנחנו עכשיו נמצאים עכשיו ברגע שנכנסים להיכל, היכל דוד המלך, היכל התהילים הקדוש. תשמע מה אומר. השם, דבחה נמצא בשם, שכל הדברים הרעים יישארו שם בשמיים. עושים פה את התיקון הזה לכבוד הצדיק, רבי יצחק לורי אשכנזי. אנחנו נמצאים עכשיו ממש בפתח ההילולה של הצדיק, רבי הילולה של, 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 של הרב יצחק לורי אשכנזי. אני רוצה להכניס לך עודד לתוך ההיכל התהילים ולהראות לך את כל התיקון הזה. תראה מה קורה כאן, המקובלים עכשיו. המקובלים עכשיו יושבים ועושים תיקון לכל אלה שבעזרת השם רושמים את השם שלהם. ואני אומר לכם, זה יום כל כך קדוש, יום עם אחריות שלמה. מי לא רוצה זיווג? מי לא רוצה פרנסה? מי לא רוצה ברכה? אני מתרגש מאוד להיות כאן. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים, שהדברים הרעים יישארו בשמיים ולא ירדו לארץ. זה היום, אני מבקש מכל מי שמקשיב, מי שרואה אותי עכשיו, כוכבית 2606, להתקשר, לרשום את השם שלכם, שם של הילדים העיקריים שמעוקבים בזיווג. אני יכול לתת לך גם את השם שלי? ודאי, עודד בן? אורנה.
עודד בן אורנה, הקדוש ברוך הוא, בבקשה לרשום אותו, עודד בן אורנה, השם תלו ברכה והצלחה, ועדן בת? נעמי. עודן בת נעמי, השם ייתן לה לידות קלות, ויהיה לה בעזרת השם, סייעתא דשמיא, בעזרת השם. תראו רבותיי, אני כל כך מתרגש, המקובלים האלה כבר, מי הבוקר עושים תיקון ביום הילולה של האריז, אנחנו נמצאים ממש בפתח ההילולה של הצדיק רבי, ורבי יצחק לוי אשכנזי היה מחובר מאוד לרבי שמעון ברוך חי, הרי את כל הסודות הקבלה, כל הסודות של רבי שמעון ברוך חי, האריז"ל גילה אותם, הוא משך אותם, כתוב ש... אני רק רוצה להראות לכם עכשיו, בוא, אני מבקש מהמצלמה כאן להתקרב. אני כל כך מתרגש לך. וואו. מה שאנחנו רואים כאן, זה, אתה רואה את הקלף הזה כאן? הם רושמים את השמות של כל אחד. כל אחד שמתקשר עכשיו ורוצה ברכה והצלחה ושפע גדול, מתקשר לכוכבית 2606 ורושמים את השם שלו מיד כאן בקלף על ידי המקובל הצדיק הזה שכאן לפניך, כאן המצלמה מצלמת. את הצדיק רושם, בעזרת השם, את השמות, כן. לא להאמין. כאן השמות שלכם יכולים להיות ולקבל ברכה הכי גבוהה שאפשר לקבל ביום קדוש, במקום קדוש, בזמן קדוש. הנה כאן כל המקובלים מתפללים, שם שם. אנחנו עכשיו, בעזרת השם יתברך, נמצאים כאלה המקובלים הצדיקים שרושמים את השמות שכל מי שמתקשר, כוכבית 2606, זכור... שופרות, רבותיי, עכשיו זה השופרות, עכשיו זה שופרות, השופרות פותחות צינור בשמיים. הם תוקעים עכשיו את התרת, את השעת, את התרת, השעת. וואי, וואי, וואי. עכשיו שמיים נפתחים, שמיים נפתחים עכשיו. שערי שמיים נפתחים עכשיו מיד להתקשר, כוכבית 2606, לשים את השמות עכשיו, לשים את השמות של המשפחה שלכם, של הילדים, של ההורים, של האבות, לרפואה, לברכה, להצלחה, לשפע גדול, לזיווג גדול, למכור דירה, לקנות דירה, כל מה שאנשים רוצים, עכשיו זה הזמן, זכות רבי יצחק לוי אשכנזי. על כיסא רחמים, יו, יו. וואו, זה כל כך מתרגש, התיקון הזה מרגש את כל העולם, התיקון הזה עושה, כתוב עד עולה מן הארץ, מה זה עד עולה מן הארץ? ששפע הזה בעזרת השם עולה מן הארץ. זכור לנו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני עודד, עודד, זה הרגעים שחייבים להתקשר, כוכבית 2606, לא להפסיד את הרכבת, לא להפסיד את הרכבת, לעלות מי לא רוצה ברכה לילדים, למשפחה. רבותיי, אני כל כך מתרגש, מה שקורה כאן במירון זה אש, אש, מה שקורה כאן במירון זה אש. רבותיי, אני אומר לכם, זה משהו, זה תיקון כזה לכבוד רבי יצחק לוי אשכנזי, כולם חייבים להתקשר ולא להישאר מאחורה, אמא, אבא, ילדים, אחים, אחיות, לשתף בחוץ לארץ, להודיע עכשיו ברגעים כאלה, עכשיו יש את התיקון הזה, מיד להתקשר ולא להפסיד את הרכבת העולה בתל, חבל, זה ימים שלא יחזירו יותר, אין עוד ימים כאלה. עוצו ותפעו, מי שחושב עליכם עצה רעה, מי שחושב עליכם עצה לעשות עליכם או עניינים רעים, זה הזמן להתקשר שיתבטלו מעליכם כל מיני גזרות קשות. עודד, אני אומר לך, זה משהו שהשמיים עכשיו נפתחים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יושב מהצדיקים האלה, רבי שמעון, רבי יצחק לוי אשכנזי, שגילה את הסודות התורה של רבי שמעון ברוך חי.
הרי ידוע, רבי שמעון נפטר לפני 1,800 שנה, והאריז"ל נפטר 1,500, 1,500, לפני 500 שנה, והוא גילה את כל הסודות של רבי שמעון בר יוחאי. והרי מקובלים כאן עושים כזה תיקון נפלא, תיקון לפרנסה, תיקון לישועה, תיקון לרפואה, כוכבית, 26-06, רק לרשום את השמות ולא להפסיק. כבוד הרב שמעון, שימחת אותי, ריגשת אותי רבותיי, זה הזמן, אין מה להוסיף מילים, ראיתם הכל ותמונה שבה 1,000 מילים, ראיתם, אנחנו תכף נחזור אליכם, אנחנו עושה כרגע הפסקה, ננשום עמוק, נמשיך הלאה. אלוהי ענינו, ענינו, אביר יעקב, ענינו, ענינו, ביורן דוד, ענינו, ענינו. אנחנו נעשה כרגע הפסקה, ננשום עמוק, נירגע ונמשיך קדימה, אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, אתם איתנו, ואנחנו הגענו עכשיו לציון של הרשב"י, למקום שכולם, כולם, אלו יוצאים מן הכלל רוצים להיות בו, גם אנוכי, עבדכם הנאמן, כאן זה הציון, שאם היינו בל"ג בעומר ביום רגיל, לא היינו יכולים בכלל לעמוד פה ולהיות פה. אבל המקום הזה הוא כאן איתנו, ואני רוצה לדבר קצת עם האנשים ולראות מה קורה. ניר, ניר, בוא אלינו, בוא, ניר. הנה ניר הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, מעולה. אתה הדיג'י הידוע, לא? הידוע, פשוט, ברוך השם. מכירים אותנו פה, כן. תגיד לי ניר, מה אתה עושה? איך אתה מדבר? אוח, מתראיינים במסכה. מה יהיה? איפה המסכה שלך, ניר? הנה, שלי פה, אני תמיד עם מסכה. אני בכיס, אני בכיס. ברוך השם. תראי לי מה המצב, ניר, מה קורה, מה אתה עושה פה? באנו להתפלל. היום הילולה של הארי הקדוש, אז ירדנו מהארי לפה. ובעיקרון באנו להתפלל על הכניסה לראש השנה לרבנו לאומן ועל כל עם ישראל, אתה רואה שהמצב הוא לא כל כך רגיל פה במירון מה שנכת. כולם באים לפה בעצם, כאילו בעצם לציון של הרשב"י שייתן להם את האופציה להגיע לאומן, לרבי נחמן. כן, תשמע, כל הדרכים מובילות לרבנו, רבי שמעון ורבי נחמן זה, אתה לא צריך להגיד לך, אתה יודע, בסופו של דבר זה אותה נשמה. הנה, נשים מסכה, אין לכם מסכות, שפוסי, מה זה שפוסי? אני אקרא את זה אחר כך. אוקיי, אז כן, אנחנו באים להתפלל על הנסיעה לרבי נחמן, להגיע לראש השנה, ואתה רואה, המצב הוא לא כזה אידיאלי פה, זה לא מה שאנחנו רגילים, שנכנסים וצריך פה לחכות בתור, ועברנו כמה קפסולות של כניסה עד שהגענו לפה, ומתפללים על כל עם ישראל, שיהיה ישועות, שהגזרה הזאת, הקורונה הזאת, המציאות הזאת תיעלם מן העולם, ונחזור למציאות הרגילה שלנו. אתה בעצמך די-ג'י, ובטח קיבלת מכה לא פשוטה מהדבר הזה. מכה לא פשוטה בכלל, זה לא רק אני, זה כל ענף התרבות והתעשייה, ביחד עם כל המשק, עם כל עם ישראל, חווים את המצב הזה הכלכלי הלא נעים, אבל ברוך השם, אם אנחנו כבר זוכים להיות מול המצלמה, ועוד אנשים יזכו לראות אותנו, אז כן אפשר להתחזק באמונה מהמציאות הזאת, וכן יש דרכים גם להפיק את הטוב מתוך הקורונה הזאת, וכן, חיים באמונה, חיים בתפילה, ונעבור את זה. הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס בכל מצב, אנחנו לא מתרגשים מזה יותר מדי, אבל כן, עושים את ההשתדלות. אם אתה כבר פה, במקום הכי קדוש שיש בארץ, אולי בעולם, עם הצדיק הכי גדול, שמה צריך עוד לבקש להגיע לעוד צדיק? בעצם אתה כבר מסודר. אתה צודק, נכון, יש המון צדיקים, אבל זה בדיוק כמו שבן אדם יש לו איזה עניין רפואי והוא מגיע לרופא מסוים, אז אנחנו נגיד לו, תשמע, רגע, ראית רופא אחד, לא צריך עוד הסתכלות. יש תמיד את עוד רופאים יותר טובים ועוד מומחים, ורבי נחמן הוא מומחה הכי גדול לכל מה ששייך לרפואת ותיקון העולם, ואנחנו שואפים להגיע לרופא הכי טוב, לעורך דין הכי טוב. בראש השנה. בראש השנה. כל השנה אנחנו מגיעים לרבנו, אבל בראש השנה בפרט, כי זה החיוב וזה הצבא של רבנו. מה יקרה בית השנה? עכשיו באמת ברצינות, אנחנו יודעים שאין טיסות, איך נעבור את זה? אנחנו לא יודעים את זה בוודאות. ברגע זה, ברגע זה. כרגע הם סגורים ופתוחים לסירוגין, אנחנו רק... אתמול אני שמעתי על קבוצת חברים שנסע והגיע כבר לאומן, ושידרו משם שהכל טוב ועוברים והכל כרגיל. אבל אתה צודק, כן, אנחנו תכלס לא יודעים מה יהיה עד ראש השנה, יכול להיות שההגבלות יחמירו ואנחנו לא יודעים מה יהיה. לא יודע, אין לי תשובות, רק תפילה ואמונה ו... איך אתה מעביר את היומים עכשיו שאין לך את העבודה של הדי-ג'י, מה אתה עושה עם הילדים, משפחה, חיים, מה קורה? שאלה טובה, אנחנו כבר יצאנו לחופש גדול מפורים עם כל המשפחה והילדים.
מתרגלים למציאות, בתוך המציאות חיים את, את המצב כמו שהוא, ובאמת זוכים להפיק את הכי טוב שיש, ברוך השם. כיף, סך הכל כיף, אתה רואה, אז יותר מטיילים, באים יותר קברות צדיקים, יותר טיולים בארץ, יושבים באולפן, מייצרים חומרים חדשים, עושים דברים חדשים לקראת העונה שאנחנו מצפים שתהיה אחרי החגים בעזרת השם. אמן. כי הקיץ הזה כבר לא יהיה קיץ. וזהו. זה מה שאתה אומר בינתיים. לבינתיים, כן, יכול להגיד עוד הרבה דברים, אה? נדבר, זרום איתנו. איך אשתך בתקופה האחרונה, בתקופה במצב הזה? וואו, אשתי, לאשתי יש... אובי, בוא תתראיין גם. בוא. לאשתי יש תקופה מאוד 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 מאתגרת עכשיו, כי להיות עם כל הילדים בבית זה לא דבר פשוט, וזו מציאות שהיא באמת לא פשוטה. צריך לטפל את כולם ולמצוא הפעלות לכולם כל היום וזה. עכשיו עוד ברוך השם, הסגר הוא לא כזה, הוא לא כזה קטלני כמו שהיה בפסח, אז הילדים גם יוצאים החוצה, מסתובבים, חוזרים, חברים, חברות, עניינים, קייטנות וזה. אבל סך הכל תקופה מאתגרת, אבל כמו שאמרנו, כל פעם אנחנו חוזרים לזה, כי זה צריך להיות בשורת התחתונה התובנה של כולנו. יש מה להפיק מהתקופה הזאת, יש הרבה דברים שאפשר לשמוח ולמצוא את הטוב בתקופה הזאת, ואנחנו על זה, אנחנו זורמים על זה. אי אפשר להיכנס לתוך החשיכה של המציאות. אנחנו מסתכלים תמיד בדברים הטובים, החיוביים, ורצים קדימה. אמן ואמן. מה שלומך, יקירי? אהלן, מה קורה? מי יחקום לך? עובדיה. עובדיה, מה אתה עושה פה? מתפלל על עם ישראל. אתה צודק. אז למה היום דווקא בגלל התאריך המיוחד? היום הארי הקדוש, ברוך השם, ועשינו קברות צדיקים, ואמרנו נבוא לרבי שמעון. מה נבקש מרבי שמעון? יש הרבה מה לבקש. תן תרשימה. תרשימה. בראש בראשונה, זה שעם ישראל יגאל. זה דבר ראשון ש... אנחנו לא קרובים כבר? ברור שאנחנו קרובים, אוקיי, אבל... תרגיע אותי. אנחנו רוצים. תהיה רגוע, השם איתנו כל ה-24-7. מה אתה עושה בחיים? עובד השם. לא, באמת. משגיח. משגיח קשרות. יפה. העבודה שלך לא קרה לה כלום בינתיים. לא, כן, אני חושב 70% מהעבודה נפגעה כרגע, אבל מה שיש, ברוך השם, נשאר. איך אתה לומד ככה לקבל את הכל באהבה? מה הסוד? זה בדיוק דיברתי עם החבר שלי קודם, הסוד זה האמונה. בלי האמונה אי אפשר לעבור שום דבר. אנחנו מבינים ויודעים שרק בזכות האמונה אנחנו יכולים להגיע לאן שאנחנו מגיעים. אנחנו יצאנו מהעמולה הגדולה, מהציון הגדול, וקיבלנו שם התלהבות גדולה של המון חסידים, וזה היה באמת רגע מיוחד. עצרנו ויצאנו והרווחנו, כי הגענו ממש למקום, לקברו של רבי שמעון בר יוחד, ואני פה איתך כמו שהבטחתי לך, נמשיך במקום שבו הפסקנו, בוא אליי, קירי. בסדר גמור, בוא אליי, בוא אליי. אז איפה אנחנו נמצאים עכשיו? איפה לקחת אותנו? אנחנו נמצאים פה עכשיו, אנחנו יותר התקרבנו לרבי שמעון פה. מאז יצא מתוק. בדיוק. שם הייתה התלהבות, ראו את עודד, אמרו, איזה דמות, איזה אש נכנסה למקום, כולם היו באורות. רצו לחבק אותנו, אבל לא... בדיוק, בדיוק. זה הכל היה מתוך אהבה ושמחה, זה עם ישראל, כולם היו שמחים. כולם הייתה אווירה ממש טובה. פשוט... חם היום. יש תקופה בעם ישראל. כן, חם, תקופה, תקופה. תשעה ימים עכשיו של דינים, ולא רוצים לדבר על דינים, אבל תקופה קשה. לכן אנחנו באים לפה לרבי שמעון, פה אל הקרוב. קרוב ומתפללים. ש? שבעזרת השם, שעם ישראל יתאחד, שנזכה לראות את הגאולה במהרה בימינו. שנזכה להגיע בעזרת השם לראש השנה, לרבנו. אמן. נח נחמן מאומן. והכי חשוב שבאמת שהמחלה היומה הזאת, הקורונה הזאת, תיפטר, שתיעלם מפה, כי באמת זה... אי אפשר כבר להתמודד עם זה, זה משהו שהוא... אי אפשר לתפוס, הוא לא נתפס. מה אתה יודע? הקרובים שלך עוברים תקופה לא פשוטה. כולם, כולם. המשפחה, מסביב, החברים, כל מי שקרוב, זה, כל הזמן זה סביב זה, סביב הקורונה. זה מפריע, זה חוסם. אנחנו עכשיו פה עם רבי שמעון בר יוחאי, עם מקום הציון שלו. מה, אתה באת עם רשימה, נכון? מה? תן לו קצת סודות. האמת, אני לא בא עם רשימה. אני בא עם הלב ופותח את הלב לפני רבי שמעון, כי רבי שמעון מקבל את כל התפילות. אתה מבקש לך, לעם ישראל, מה? עם ישראל, קודם כל. קודם כל על עם ישראל. קודם כל על שבעזרת השם, שנזכה לראות את משיח צדקנו, שיבנה בית המקדש. שנזכה שלאבא שלנו, שיהיה לו מקום לגור בו, שזה הכי חשוב. וכמובן, שעם ישראל יתאחד, אז זה יקרה. ולזה אנחנו מייחלים ומתפללים, לגאולה, שעם ישראל יתאחד, שכולם נהיו ביחד, באהבה. וככה נזכה להגיע לגאולה במהרה. אמן, אמן ואמן. תספר קצת על עצמך, אתה אמרת שאתה משגיח כשרות, נכון? משגיח כשרות. עבודה ירדה. עבודה בקודש.
ואוהב לגלוש, אני גולש גלים. אתה חוזר בתשובה? בעל תשובה. חוזר בתשובה כל יום. כולו חוזר, גם אני חוזר. בדיוק. בעל תשובה, קרוב ל-24 שנים כבר. לפני זה, איפה גדלת? מה עשית? בנתניה, וטיילתי הרבה בעולם. פתאום רבית שצריך, זה קורה משהו. אתה מפספס משהו. כן, כן. טיילתי הרבה בחול, 6 שנים, קרוב ל-6 שנים בחוץ לארץ, ו... ומשהו צעק מבפנים שצריך לחזור ולהתחבר לשורשים. חזרה לשורשים, וכן. ומאז הכל היסטוריה. כן, אפשר להגיד שכן. רק בזיכרונות, זה נשאר בזיכרונות. זה נעלם, זה נעלם לאט. אבל לאט לאט זה, כן, נעלם. אנחנו באים לקברות צדיקים, הולכים למעיינות, חברים, עושים לאומן, כמה שיותר להתחבר לשורשים. יש משהו עכשיו, מעבר לדברים הרוחניים שאתה עושה עבודה יפה מאוד, בוא דבר על הדברים הגשמיים, יש פה ממשלה, יש פה משבר. מה בדברים התכלס, בגשמי, צריך לעשות? אני לא טוב בזה. אין לך הערות, אין לך עצות לממשלה, איך היא עובדת טוב לדעתך, מתפקדת טוב? אני נמנע מ... אני חושב... רק טוב, אתה אומר. אני רוצה שיהיה, כן, אני חושב רק טוב, ואני רוצה שיהיה טוב, זה מה שיש לי להגיד. אני לא מבין בפוליטיקה יותר מדי, לא נכנס לזה. אולי בכלל הסיפור הוא רוחני ולא גשמי בכלל. זה בטוח. זה הכל, זה השורשים הם בוודאי שהם... רוחניים מלמעלה. אז אולי אתה צריך את העבודה להשקיע למעלה ולא בכלל בעצבים. בדיוק, תפילות, תפילות, רק תפילות. רק תפילות, רק תפילות. עם ישראל צריך להתפלל שאנחנו בעזרת השם נתאחד ונהיה כולם ביחד. כי זה מה שהוא רוצה. הגמרא אומרת, גם אם אנחנו נעבוד עבודה זרה, עם ישראל יעבוד עבודה זרה, אבל יהיו מאוחדים, אני איתכם. איתכם. עד כדי כך. עד כדי כך. זאת אומרת שהביחד הזה, השלום, האהבה, זה מה שהוא רוצה. הוא לא רוצה משהו אחר. הוא רוצה אהבה, אחדות. זהו. אז בוא, הנה במקום הזה, אנחנו פה נמצאים בקודש הקודשים כמעט. קודש הקודשים, נכון. רבי שמעון. התקרבנו עוד יותר מלמעלה שהיינו. בדיוק. לא סתם צעקו לנו למעלה, אמרו תרדו, תגיעו לעומק, לשורש. לשורש, בדיוק. אז בוא ניתן ברכה לעם ישראל, תן לנו, אתה תוביל, תגיד, יאללה, תתחיל אותם של עם ישראל. קדימה צדיק, זכית. בעזרת השם, בוא אני וניר ביחד נברך. בוא ניר, בוא. מה טוב? חזרתי לשידור. תן לו ברכה. יודעים איפה אנחנו נמצאים? אנחנו בפתח המערה, זו סטיפה וביטאו. זה פתח המערה, פתח הגבורה. מפה כתוב שהנשמה של רבי שמעון עלתה. כל המתחם הזה שנקרא הר מירון, הוא כביכול מכיל את נשמת רבי שמעון בר יוחאי. אבל פה זה פתח המערה, מפה ממש נחצבה הנשמה ועלתה לשמיים. ובאמת זה המקום הכי קרוב, כמו שהוא אמר בתחילת הרעיון, זה המקום הכי קרוב שאנחנו יכולים להתקרב לרבי שמעון. אז באמת אולי זה גם המקום הכי מתאים לברכה. קדימה, חבר'ה, ביחד. טוב. אתם מייצגים את עם ישראל עכשיו. קלת אותנו פה בכמה שאלות. אחד, אנחנו לא פוליטיקאים גדולים. שתיים, לא רבנים, לא מברכים כאלה גדולים. אבל נזרום איתך על הכל. אנחנו מברכים את עם ישראל שיזכה להיות בשמחה. אמן. כמו שרבנו אמר, החידוש הכי גדול זה להיות בשמחה תמיד. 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 גם עכשיו בקורונה. גם במצב הזה. יש הרבה דברים טובים שקרו בקורונה. הרבה מאוד דברים. אני לא יכול למנות אותם, אבל אנחנו יודעים שהרבה דברים קרו מזה. ואני מאחל לעם ישראל שיהיו בשמחה, באחווה, באחדות ותפילות, ושנצא מכל המסלול הקשה הזה כרגע, כי זה מסלול לא קל בכלל. אבל יש לזה פתרון. יש לזה סיבה. סיבה בטוח יש. אנחנו יודעים שתמיד יש סיבה, יש מסובב, שמסובב את סיבת הסיבות, אבל אנחנו מתפללים, ומאחלים לעם ישראל אחדות, אהבה, שמחה, שנזכה לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. תורך. טוב, כמעט אמר הכל, אז יהי רצון שנזכה לשפע, ברכה והצלחה בכל תחומי החיים. כל היהודים בארץ, בעולם, בחול, כל יהודי איפה שהוא נמצא, בזכות רבי שמעון, שכל אחד, שכולנו נזכה לערעור תשובה אמיתי, קטן, ונזכה להתקרב לבורא עולם. ומתוך זה, כמו שהוא אמרנו, יבוא משיח צדקנו, כוחנו באחדותנו, נהיה מאוחדים, נהיה אוהבים, נזרוק את כל הפוליטיקה, את כל המניירות, את כל מה שאנחנו יודעים. לא חלילה את הפוליטיקה, כי צריך הנהגה בהם וכל. נזרוק את הפוליטיקה הקטנה בינינו, את הבידוק, את הרכולות, לשון הרע. ובאמת, נזכה לאחדות אמיתית ואהבה גדולה, וכמו שרבי נחמן אמר, שמשיח זה, הוא לא יבוא לא ביריית כדור ולא במלחמות, משיח יבוא בכוח של אהבה, בכוח אמיתי, שכל אחד מאיתנו יאהב אחד את השני, ואז מוטי בוא, אתה חייב גם כמה מילים. מוטי, הייתם מוטי, בוא, מוטי, בבקשה, בוא. מוטי, אנחנו פה נמצאים בשורש השורשים, הגענו לעומק המערה, למקום שהנשמה של רבי שמעון נמצאת, יצא מפה למעלה לשמיים,
מה אתה יכול להגיד לנו פה מפה? שהקדושה והשפע והכינות והתכלית באה מהמקום הזה, בזכותו תגן אלינו של רבי שמעון ושל הרי הקדוש היום יום ההילולה שלו. תגיד לי יקרי, מספר לעצמך איפה אתה בארץ? אני מנתניה. באת לפה מיוחד הרבי שמעון? באנו להרי הקדוש היום יום פטירתו ויום ההילולה שלו, ואז כשאנחנו פה באזור חובה להגיע לרבי שמעון. כי? כי זה מקור הברכה ומקור השפע ומקור הנשמה שאנחנו מתחברים אליה. מה אתה עושה בחיים? מתעסק בהפקות. באמת? כן. אז אין הפקות. אין הפקות, אנחנו כרגע בפרסומות. אז יש עבודה. הקדוש ברוך הוא פותח מקומות חדשים. הכל ביתו התברך. אתה יודע, נתן לנו פאוז לחשב מסלול מחדש בחיים. ואיך המשפחה מקבלת את כל התקופה הזו? המשפחה מבינה, מכילה, והכל טוב. אתה יודע, אנחנו מכירים הכל להשם התברך. אתה באמת מצליח להיכנס בכל הקושי הטכני, הגשמי, החומרי הזה, אתה מצליח להתגבר ולהתעלות ולחשוב שזה רוחני וקדוש ברוך הוא, הכל מלמעלה. שאתה מאמין ושאתה נמצא בקדושה, אז הכל מתבטל. וזה פה, מי שנמצא פה, יכול באמת להתנתק מצרות היומיום. אתה שם לב מה אנשים עוברים פה, לא מתעסקים פה בחומרניות, בקניית מכוניות, בקניית חומר. מתעסקים פה ברוחניות, בתמימות, בשפע שמגיע מהמקום. אדם שאתה אומר לו עכשיו, תגיד לו את סלח אנשים, שמצאים בתקופה לא פשוטה, קשה, פרנסה, קחו, תדליקו את האוטו, תיסו לרבי שמעון, תתפעלו, זה סוג של פתרון, ייתן לכם, יעשה משהו לאדם. אני שם לב בתקופה האחרונה, הרבה אנשים מתחזקים ולוקחים את האמונה מעבר למה שהם היו רגילים. כי יש פה דבר מעבר לטבע. דבר שאתה לא רואה אותו והוא לא מוחשי לך, והוא נותן לך אמונה שלמה שזה לא בשליטה שלך, זה רק בא לתת לנו לחשב את החיים בפרופורציות ולהבין שיש משהו מעלינו. אבל מעבר לתפילות, אין משהו גשמי טכני שצריך לעשות, לדבר, להפגין, ממשלה, הצעות, משהו שאתה גם צריך לעשות בפועל, בהשתדלות. בהשתדלות? להכיר את השכן שלך, לחבר בין האנשים, לדבר עם הסכנה, ואהבת לרעך כמוך. זאת ההפגנות זה לא הסיפור שלך. ההפגנות זה לא הסיפור שלי, ואני אחד שנפגע הרבה. ואני אחד שהוא גם ליכודניק וגם חבר מרכז ליכוד, וגם בא מהתחום שלך, ועוד אני זוכר אותך עוד בהפקות, שהייתי מפיק את ערוץ הילדים. נכון. הייתי עובד עם ינקלה וקופי מטבת. מכיר. ואהבתי את המהפך שעשית. אי אפשר להגיע ממקום שהוא גם רוחני לעשות שמח לאנשים, למקום של הדת, רק ממקום שהוא רוחני ושהוא גשמי. אתה אומר שזו הדרך. זו הדרך. אתה לא מאמין בכל שיטה אחרת, כל הסיפור שכרגע עם ישראל מתעסק בו, כעסים, הפגנות, צעקות, בלגע, זה לא הדרך. אני מאמין בהידברות. בלדבר, בלהבין, בלדעת את הצד השני, ולשפוט את הצד השני במקום שהוא נמצא. ככה פשוט. הכי פשוט. זה מביא לך אושר? מה נראה לך? אתה נראה לי הכי מאושר שבעולם. חי את הרגע וחי מה שיהיה מחר, מחר. כל הכבוד. אז בואו, אנחנו פה ליד באמת הציון של הרבי שמעון, גם ממש למקום הכי, הכי, הכי קרוב אליו. תן לנו את הברכה שבירכת לעצמך ועם ישראל, ומפה נצא לפרסומות. מה שאני מאחל לעם ישראל, שיהיה להם הרבה שפע, בריאות, נחת, וכל משאלות ליבם והגשמה עצמית, ושיתקרבו לאמת ולתכלית שמסתתרת לכל אחד במקום האמיתי שלו. יהפך לנו את הכל, את הכל לטובה. הכל לטובה, כל הזמן. תמיד. כל בוקר, ומתי שאתה מתעורר, מה שאתה חולם, יבוא לך למחרת. אמן ואמן, יקירי, כל הכבוד. תודה רבה לך. אנחנו נעשה את השידור ללופן, אנחנו נהיה פה בעוד כמה קטעים, עוד אנשים מעניינים שרוצים לדבר איתכם. אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, אנחנו כאן בציון של הרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, במירון, מקום קדוש, אנשים מעניינים, אנחנו כאן רוצים לדבר עם אנשים, כי גם פה זה מקום שאנחנו מדברים עם העם, לא דרך מתווכים, לא דרך סוקרים, והנה כאן איתי נמצא רונן, מה שלומך? מצוין, ברוך השם. מה אתה עושה פה היום ככה באמצע? חבר קרא לי בצורה ספונטנית ככה להגיע לאזור הזה, להילולה של הארי וגם לרשב"י, אז קפצתי על ההזדמנות והגענו. ברוך השם, תגיד לי, מה אתה אומר? אולי פה יהיה פה, מפה תבוא הגאולה? בעזרת השם, מפה אנחנו נשמע בשורות טובות לעם ישראל. יש פה האזור הזה מלא בצדיקים, בקברי צדיקים, במקומות קדושים, בצפת. האווירה פה נפלאה, מרגישים פה את השכינה.
ותשמע, בעזרת השם אנחנו באמת אפשר לראות כבר את הגאולה מבצבצת פה באופן. למה, למה, למה? בוא תגיד למה. מה שיפה במקום הזה זה האחדות שרואים פה. אפשר לראות פה את כל עם ישראל מגיע, אנשים מכל הסוגים, מכל הגוונים, חרדים, דתיים, מסורתיים, חילונים. אפשר לראות פה באמת את כל עם ישראל, במיוחד עכשיו, לפני תשעה באב, שאנחנו יודעים שהבית השני נחרב על שנאת חינם, ולכן יש לנו פה איזושהי מטלה על הכתפיים שלנו להרבות באהבת חינם, ובעזרת השם, האחדות הזו שאנחנו כל כך מייחלים לה, אני חושב זה המקום שאחד מהמקומות בארץ שמראה עד מה הפוטנציאל בעם ישראל, עד כמה עם ישראל באמת יכול להיות מאוחד, ומפה באמת תצא בעזרת השם בשורת הגאולה. מה אתה עושה בחיים? אני עוסק במחשבים. אתה ממשיך לעבוד כרגיל? אני עובד מהבית כרגיל, כן. הקורונה לא שינתה את חייך? לא ממש, לא ממש. במקום לעבוד במשרד, עובדים מהבית. אבל אתה רואה בטח את הצער של אנשים סביבך. נכון, רואה את הצער, שומע על אנשים שחלו חלילה. ובאמת, כמובן, אין שכונה, אין רחוב, אין אזור שלא הוקע בקורונה. וגם אצלנו, גם אצלנו בשכונה, בבית כנסת, יש אנשים שנפגעו. ואנחנו מתפללים להחלמתם ולהחלמה של כל החולים, בעם ישראל, בעולם כולו. וכלכלית גם אתה פוגש אנשים כאלה שנפגעו? כמובן, כן. לא נעים, אבל פוגשים ושומעים את הסיפורים. אנחנו מתפללים לזה שבסופו של דבר אנחנו נחזור כמה שיותר מהר לשגרה, ואנשים יעמדו בחזרה לרגליים שלהם, כמו שהיו קודם, לפני הקורונה. איך אתה מביא את הבשורה? מה אתה אומר? איך הפתרון יכול להגיע? בהפגנות, בצעקות, בדרך הממשלה, או אתה מאמין בפעולה רוחנית? אני חושב שהפגנות וצעקות, מחאות, זה לא מה שיזרז את הגאולה. מה שיזרז את הגאולה זה רק פעולות של אהבת חינם, של אחדות. ואני מניח שכל אלה שצועקים, במיוחד אלה שמפגינים ועושים עוד כל מיני מעשים לא נאותים, בסך הכל הם רוצים למשוך תשומת לב. לא, אדם שמפגין. יש להם אג'נדה נסתרת. לא, אדם שמפגין, למה זה לא נאות? בחוק מותר, בדמוקרטי זה מאוד יפה. אין ספק שיש אנשים שיש איזשהו אמת בזה שהם נפגעו. עכשיו כל השאלה היא איך אתה מעביר את זה ואיך אתה מוחה. אבל מותר להפגין. בוודאי שמותר להפגין, מותר להפגין. לפעמים צריך להפגין, אבל כשאתה הולך ומסתובב בהפגנות, אתה לא רואה שההפגנות האלה הם כנגד הפגיעה הכלכלית, אתה רואה שההפגנות האלה בעיקר זה כנגד ראש הממשלה. וזאת הבעיה שלי, שאתה מריח פה שיש פה אינטרס סמוי של מחאה כנגד ראש ממשלה ספציפי, ולא באמת כנגד הפגישה. פשוט אנשים פה תופסים טרמפ, יש פה כל מיני כוחות, לצערי, כוחות של שמאל שתופסים טרמפ על העגלה הזו של הקורונה ומארגנים את ההפגנות האלה. אין ספק שאנשים צריכים להביע מחאה על המצב שלהם, אבל כאן תפסו טרמפ על העגלה הזו של הקורונה, ולדעתי המחאה היא כבר לא מחאה אמיתית, אלא מחאה שנשלטת על ידי כל מיני גורמים חיצוניים, וזאת הבעיה שלי עם המחאה הספציפית כרגע. אבל עכשיו באמת כאזרח אמיתי, אתה רואה את התפקוד של הממשלה במשבר, אתה אוהב את הניהול שלה? אתה מבסוט, אתה כועס, אתה מאוכזב. אין ספק, מצד אחד אני חושב שהממשלה לפעמים שוגה, אבל מצד שני צריך להבין את המצב. המצב יש בו הרבה אי ודאות, יש חוסר ודאות, יש המון שיקולים, יש המון אינטרסים, יש אינטרסים כלכליים, יש אינטרסים בריאותיים. המצב של הממשלה הוא לא פשוט, וגם אם הממשלה טועה לפעמים צריך להבין את זה. מצד שני, גם יש אנשים שנפגעו, וצריך לייצר מסגרות וכל מיני תמיכות שעזרו לאלה שנפגעו וישקמו אותם. אבל מאבקים כוחניים והפגנות כוחניות שעושות כל מיני שימוש פסול בכל מיני סמלים, סמלים של עם ישראל, סמלים של היהדות, אני לא חושב שהפגנות כאלה הן ההפגנות הנכונות. אין ספק שצריך לשדר לממשלה שצריך לפעול בצורה יותר נכונה. אבל מצד שני, גם האתגר הזה הוא לא פשוט, וצריך להבין גם את הממשלה. ובסך הכל, עם כל האילוצים שיש לממשלה, אני חושב שבסך הכל אנחנו כן בכיוון הנכון. ברוך השם, אם אתה לא חושב. אז תפילות, ראש למעלה, רוחניות, זה הסיפור. אחדות, לא כעסים, לא מהפגנות, לא ריחיר, לא שונרה. בסופו של דבר, עם ישראל צריך לזכור שיש פה
בורא עולם, יש אבא לעם ישראל, ואם עם ישראל רצה לפתוח חנויות בשבת, לפתוח תחבורה ציבורית בשבת, בא אבא ואמר לו, לא, לא, ילדים, זה לא יקרה. וכיוון שאנחנו לא היינו יכולים לעשות את זה מלמטה, אז הצרות הגיעו מלמעלה. בסופו של דבר, אני חושב שכמובן אסור לשכוח שגם צריך להרבות בתפילות. בעזרת השם, הדברים יחזרו להווייתם, ואנחנו מתפללים שהשנה לא נצטרך לצום בתשעה באב, אלא נוכל לאוטוטו יבוא הגואל, נראה את בניין בית המקדש בהר הבית, ולא נצטרך, לא נצטרך לצום השנה בעזרת השם. אמן ואמן, תודה לך יקירי רונן, תודה רבה לך, מעמק הלב. תודה רבה. יש פה עוד חברה יקרה שרוצה להגיד כמה מילים במקום קדוש זה, בזמן קדמה שלומך, גבירתי. תודה רבה. איזה שמחה. תודה, אמן, אמן. בואי תתקרבי, אני לא, אני רוצה קרוב למצלמה. איך קוראים לך? קוראים לי דייזי, דייזי שמחה, ועליתי מצרפת עם המשפחה שלנו, ואנחנו באים כל פעם פה במירון. הלו. להתפלל לרבי שמעון בר יוחאי וכל הצדיקים. כמו סבא דייזי. מרסי בוקו, סבא. סבא? סבא טריביה, מרסי. Je m'appelle עודד. עודד, ומו, je m'appelle דייזי. Enchanté. Enchanté aussi. Enchanté. אז מה, למה באת לפה? אני באתי לפה קודם כל להתפלל על הצדיקים בשביל המגפה שיש, שהשם ישמור אותנו, ישמור כל עם ישראל, ישמור אותנו מכל רע, ויוריד לנו על עם ישראל כל המגפה הזאת שקורית עכשיו. אמן ואמן ואמן. ספר קצת איפה, מה את עובדת? בטלמרקטינג. עובד עדיין? יש הרבה פרנסה? קצת חלש עכשיו. עם צרפת זה חלש. אז את בעצם חוזרת לצרפת עוד מעט? לא, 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 אנחנו עדינו מצרפת. זהו, הגעת הביתה? כן, עכשיו הגעתי הביתה. כמה ילדים? אני שישה. אה, לא. כולם התחתנו ברוך השם. כולם חתנו. סיז לסנפון? סיז לסנפון. אה, לא. כמו מלפו? כמו מלפו? כמו מלפו, כמו מלפו, ברוך השם. ופה הילדים? זה מסור, לא, מסור וסיז אנפון, הם בו פרר. ופה הילדים? הם עושים סומנטיות ישראל. עכשיו בעברית, כי הם לא מבינים, הם לא מבינים. הם עלו לארץ לפני 4 שנים. אני 16 שנה פה בישראל. וכל הזמן בא לרבי שמעון? כל פעם, כן. מה את אומרת על המצב? קשה מאוד, אבל יהיה טוב. מה, הממשלה מתפקדת בסדר? נראה לי, אני לא כל כך מבינה בזה, אבל נראה לי... את לא מבגינה, אבל... לא, אני לביבי נתניהו. כן? למה? הוא טוב, הוא מנהל טוב את העניין עד עכשיו, והיה הכל בסדר. למרות שאת מרגישה שיש איזשהו צורך, שיש בעיות, שאנשים ככה מרגישים איזה מין צרות כזו. כן, יש בעיות, רואים שיש בעיות, אבל בסוף אני נראה לי שהכל יסתדר, אמן. באנו בשביל לפלל על זה. את משקיעה את זמנך בתפילה? כן, הרבה. ממש? כן, כל היום. כל היום אנחנו מתפללים. רוב היום. כן. על עם ישראל, שהכל יסתדר בעזרת השם. שיהיה טוב. אמן. תמיד טוב, כבר טוב, יהיה עוד טוב. יותר טוב? לא, יהיה יותר טוב, כן. טוב. יקירי, אני, יקירתי, אני מאוד שמח שבאת לפה. תודה רבה. צריך למצוא משהו לעם ישראל, איזו ברכה אחרונה. אז זו ברכה לכל עם ישראל, שיהיה לנו רק טוב, שנהיה בשמחה כל הזמן, ושהמגפה תעוף מארץ ישראל. אמן ואמן ואמן. ללכת להתפלל לרבי? מה? לא, אני אומרת שתלך אצל הערבים. לא, לא צריך, שתלך בכלל. בוא, שתלך בכלל. בדיוק, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם ותודה רבה. תודה רבה, אנחנו נחזור לאולפן להפסקה קצרה כדי להרגיע את ההמולה כאן מסביב, ונחזור אליכם עוד מעט בהמשך של עוד כמה שיחות עם אנשים יקרים. אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, אנחנו כאן בציון של הרשב"י, איזה שמח, איזה מה, וקדושה עם גשמיות ביחד, שהכל מקדשים את החומר. כאן בציון, ואני כאן זכיתי במקרה, אבל אין מקרים כרגע, הכל מושגח, להיות כאן עם גברת הכרה, שמך בישראל? אביבית. אביבית מה? זקרי. ומה זה כל הדברים היפים האלה שאת מכינה לי פה? אז זהו, שאנחנו במקרה הגענו לכאן ממקום מאוד מיוחד, שהוא נמצא ביריחו, בקיבוץ אלמוג. המקום הזה נקרא חוות האפרסמון. שם למעשה מגדלים את צמחי הבוסם והמרפא שהיו בעצם נהגו לגדל אותם שבט יהודה הקדום בישראל, והיום יש שם איזשהו חקלאי שקוראים לו גיא ארליך, שהוא משיב לתחייה את שמן הפרסמון הקדום, ולאחרונה גם הוא מתעורר עם הרבה מאוד סיפורים בעקבות
ניסיונות למצוא כל מיני פתרונות לנגיף הקורונה. אז אני רוצה קצת ככה לספר, כי אני כבר מתרגש, אני לא יכול כבר להתאפק. זה שמן האפרסמון, נכון? השמן. אני מורח את זה איפשהו בגוף. זה גם לבליה, במקרה הכינו תרכובת מיוחדת שנמצאה במקורות, בספר אסף הרופא נמצא בעצם איזשהו שיקוי שהוא נהג היה להכין, שהיה עשוי מיין ישן, מים צלולים ושמן אפרסמון. אני רוצה גם לחזור. אני יכול גם לבלוע חלק מזה, לבלוע אותו, למרוח את זה בכל מקומות בגוף, בכל מקום, מקום, בלי יוצא מן הכלל. נכון. וזה יביא לי מה? רפואה. לגוף ולנשמה. איך אני יודע שזה לא איזה ממבו ג'מבו עכשיו? אז קודם כל אנחנו כאן בציונו הקדוש של בוצינה קדישה, רבי שמעון בר יוחאי, והוא כתוב בזוהר הקדוש, עיקר הנשמה הוא הריח. בעצם אנחנו יודעים שהריח הוא בעצם רק הנשמה נהנית ממנו ולא הגוף, ואפשר לדעת את זה פשוט מלהריח ריחות טובים. אני יכולה לתת לך דוגמה, זה למשל ריח של הדרים, תמצית מינרלים שהיא להערכה, אתה יכול להריח אותה ולראות מה קורה לך מיד כשאתה מריח את הריח. אני מרגיש מצוין. ובעצם, על שמן האפרסמון, זה שמן האפרסמון, זה למעשה, זה עץ, זה צרף, על זה נאמר, זה אחד מסממני הקטורת, והוא בעצם מסמל את הכתר שבהם. הסממן הזה, הוא נכתב עליו, הצרף אינו אלא הצרי אינו אלא שרף שיוצא מהעץ הכתף. כן. אנחנו קוראים את זה כל יום פעמיים ביום. מה זה? נכון. שלוש פעמים ביום. כן, נראה לי שצריך פה את זה באזור, להסיר מעלינו את כל הקליפות. אז מה שמיוחד בשמן הזה, שבעצם תקנו לו ברכה מיוחדת, על שמן האפרסמון שגדל בארץ ישראל, אנחנו מברכים בורא שמני הארץ, או בורא שמן ערב, ומה שמיוחד זה שבאמת זה שמן אדיר שמאוד קשה להשיג אותו. בעבר היו מושכים בו מלאכים. דוד המלך נמשך על ידי שמואל הנביא עם השמן הזה. אז מה שאני מציעה לך כרגע לעשות, כן. גם, אתה יכול גם להגיד שהחיינו, כי לא הרבה זוכים. אוקיי. ויש כאן את הפרי עצמו. מה צריך להגיד? בורא? או בסמים. עצה בסמים. כן, כן. אפשר. או את הברכה המיוחדת שזה שמני הארץ. סליחה, שאתה בעצם צריך להוציא את השמן מהפרי עצמו. זה הפרי, אתה בוצע אותו ומוציא ממנו את זה. אתה עכשיו עושה את זה עכשיו ממש? אתה עושה את זה. אני בוצע את הפרי ואומר את הברכה. אבל נגיד את הברכה קודם, לא? כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בשמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהגיענו וקיימנו, שהחיינו והגיענו וקיימנו לזמן הזה. אמן, אמן. נמשוך את זה על החותם. אמר הארי הקדוש, שכל מי שתימשך חותמו בטיפה משמן האפרסמון לא יבוא בו חולי. וזה בעצם לזכות היום, שזה יום ההילולה שלו, זה גם בא מהציון שלו עכשיו, אז הכל מתחבר. אז תודה על הזכות, עודד. ואני אשמח להשאיר לך איזו מתנה קטנה. אני רוצה את השמן. זה השמן? זה, אין בו אפרסמון, זה שמן שאני הכנתי, שהוא מהדרים. לא, אני רוצה את אפרסמון, מה? אני אקח את זה לאשתי, לעדן. אתה יכול לקחת את זה. ויוכל? אתה תדאג שזה, אם יש איזה נשא של קורונה שיצטרך את זה, תבטיח לי שהראשון שיפנה אליך, אתה... בלי נדר, הראשון, הנסע הראשון של הקורונה שהגיע לה, אני אשתדל, בלי נדר, להביא לו את השמן הזה שימרח. רפואה שלמה, ואני מזמינה את כולם באמת לתרום לגיא בחוות האפרסמון, ולעזור לו לגדל ולהשיב את העצים האלה, את הלבונה ואת המור ו... קינמון. ואת הקינמון, ושיבנה במהרה בית המקדש, שנזכה להביא את הפסמים ככה, לחדש. זה מה שאתה עושה בחיים, זה הסיפור שלך? האמת שאני הייתי סמנכלית בפניקס 10 שנים. די! בחיים לא הייתי מנחש. כן. עשיתי מהפך. מה קרה? קיבלתי ספר במתנה. אין לי כאן להראות לכם. יש לכם משהו שניצחתי ואנצח? קיבלתי ספר במתנה, אבל לא משנה, ו... קיבלתי ספר במתנה, ופתחתי אותו.
ופשוט הרגשתי שהספר ככה קורא את הנשמה שלי. כל מה שהרגשתי בתוכי, הספר פשוט דיבר אליי. וזה היה ספר שהוא מורכב משיעורים של תורת החסידות של רבי נחמן והבעל שם טוב, בשיטה שנקראת ניצחתי והנצח. ולפני 5 שנים התחלתי ללמוד בחדר קטן בתל אביב, ברחוב הנביאים 3, אצל צדיק נסתר, הצדיק הנסתר מתל אביב. לא תגיד לנו את שמו. אני אגיד, היום כולם כבר שואלים, כנראה שזה הזמן, שהוא באמת אורח להפיץ הרבה... שמו? יצחק ישראל שמרון, הוא מייסד שיטת ניצחתי והנצח, והוא בעצם, עם השנים נאספו הרבה שיעורים שהפכנו אותם לספרים ולברכונים ולתפילות, שאנחנו פשוט מפיצים כדי לחזק אנשים בימים הלא פשוטים. עזבת עבודה, הכל, התחלת חיים חדשים. כן, יום אחד פשוט הרגשתי שיש לי הכל, אבל אין לי כלום. משהו היה מאוד חסר, זה היה גם מסגרת של מלחמת צוק איתן, אז אנחנו גרים במה שנקרא שטחים פתוחים. והרגשתי שחיפשתי איזושהי משמעות למרוץ, לרדיפה הזאת ועזבתי בלי לדעת מה, ידעתי את זה, אני לא רוצה, לא יודעתי מה אני רוצה, באתי מתחום של פסיכולוגיה ארגונית, תמיד הובלתי אנשים, מנהלים, להצלחות, וזה היה מאוד, מה שנקרא, רציונלי וקונבנציונלי. והיום גיליתי את מה שנקרא מודעות רגשית, אינטליגנציה רגשית. למדתי להבין שכל מה שמניע אותנו בעצם זה הרגש, שאנחנו הרבה פעמים נמנעים. נשואה? כן, אני נשואה, יש לי 2 ילדים. שהתחילו לפני כל הסיפור הזה. כן, כן. הם עברו איתך התהליך הזה ביחד? כן, כן. אני תיקנתי בתוך הנישואים. ברוך השם. כן, ברוך השם. ומה זה זה? זה הדבר הכי שלא הסברת לנו. תמצית הרכה. תמצית הרכה שבעצם... בטח, בטח. זה תמצית של מינרלים שהיא מורכבת משמנים אתרים, בעיקר הדרים. ואני גם חוקרת את ההשפעה של הריח עלינו, אני מאבחנת לפי ריח בעצם, זה לא רק לרקוח פסמים, אלא זו שיטה שבעצם אומרת לפי הריח שאתה הכי אוהב, אפשר לגלות איזשהו משהו. רגע, רגע, אני מאוד אוהב את הריח, אז מה זה אומר עליי? זה אומר, אני ככה בגדול, כן? כזה, אם תרצה תבוא ככה נעשה את זה, אתה ועדן, כן. נעשה טיפול ככה, בעזרת השם, שאני אזכה. בעצם... בכל אדם יש את כל הריחות, אבל כמו שלאף אחד אין את טביעת האצבע שלך, ולאף אחד אין את הקול שלך ואת בת העין שלך, ככה לכל אדם ואדם יש איזשהו חלק אלוקה מאוד מאוד ייחודי. החושים שלנו, מה שכתוב בזוהר הקדוש בעצם, הם זה אלמה שיקרה. בעצם החושים שלנו לרוב הם משקרים לנו. אנחנו, יש הרבה דברים בספקטרום של העין שאנחנו לא רואים. אנחנו יכולים לשמוע דברים מאוד מאוד סלקטיבית ולתת להם גם משמעויות. אנחנו יכולים להוציא דיבור שלא באמת התכוונו לדבר אותו. החישה שלנו היא לא תמיד מדויקת לגבי דברים. יש אנשים שחשים יותר, יש אנשים שחשים פחות. אבל דבר, יש חוש אחד שלא משקר וזה חוש הריח. וזה חוש האמת, אני קוראת לו חוש האמת. בעצם... אומרים שאת המשיח יזהו לפי הריח. נכון. זה אחת הסיבות שה... נו, אז תני אתם קדימה, אחד. אז אני אגיד לך, בגדול, אתה ילד של החיים. אתה, מה שנקרא, הדרמה קינג של החיים. אתה מסוג הטיפוסים שלא מתבגרים, שמדברים בשפה שהיא שפה רגשית, שהרציונל אצלם הוא כלי, הוא לא אמצעי בעצם. הדרך שבה אתה מתחבר לאנשים הוא דרך הרגשות. שפה שלך היא שפה רגשית, אתה מאוד יצירתי. וזהו, ויש בך חיות כמו ילדים. עכשיו, זה במיטבך, כשזה לא במיטבך, זה כבר סיפור אחר. זה כבר נטייה לכל מיני התמכרויות ובריחה, בריחה בעצם לכל מיני... כמו ילדים, כמו רכבת הרים של ילדים, שהרגש לא מאוזן. אז זהו, זה בעצם ככה טיפול על ידי הריח. כל הכבוד, אנחנו צריכים להעמיק בזה לעומק, אבל יפה מאוד מה שאמרת. אני אקח את הדברים האלה, לפחות את זה, או איזה משהו הביתה, לעדן. אני מודה לך מעומק הלב, זכינו שפגשנו אותך. אנחנו כאן רוצים לסגור את השידור המיוחד שלנו כאן מהרשב"י, רבי שמעון מיוחד, נקדות הציון במירון. ראינו, ספגנו בימים חשובים כאלה לקראת 9 באב. מקווה שלקחתם משהו אתכם הביתה. אנחנו ניפגש כמובן לאחר 9 באב, נחזור, אני מקווה. לתקופה
גבוהה יותר, טובה יותר. נחזור לשידורים הרגילים שלנו מכל המקומות. תודה רבה שהייתם איתנו. להתראות. ביי ביי. נתראה.